קוראים לי עידית, ואני עוסקת בגרפיקה ועיצוב אתרים. הבחנו אותי בפיברומיאלגיה. כאבים בעצמות, את מרגישה את זה כאילו הכל מתפשט בעצמות, בידיים, ברגליים. ולפני כן עשיתי טווינה, עשיתי כירופרקטיקה, דיקור סיני, הידרותרפיה, וכל הדברים האלה פשוט עזרו לי כאילו לרגע. היו לי קצת חששות של כאילו, אוקיי, כמו כל הטיפולים שעשיתי, שזה גם משהו שאני צריך לעשות אותו, ללכת איתו, כאילו כל שבוע, לבוא ולעשות טיפול, כי בלי זה אני לא אוכל לחיות. 3 טיפולים, זה מפליא, זה כאילו, אני בשוק, כי כל הטיפולים הרי הלכתי כל שבוע, כל שבוע, אם לא הייתי עושה את הטיפול. ביומיים הראשונים כבר הרגשתי כאילו משהו שהשתנה בי, קמה בבוקר בלי כאבים, אני ישנה לילה שלם בלי כאבים. אני מחזיקה כוס, והיד שלי לא רועדת. אין לי מילים אחרות להודות לך על הכל, כאילו. עשית אותי מאושרת.